רגע. בוא. לא, בסדר, נו. יאללה, אפשר? יאללה, נו, אפשר. כל הרעיון הוא בקוקו. אנחנו עושים את השיער לקוקו, ומפה זה מתחיל, זה מאוד נוח. טוב, לבני לא רגע. בסדר, לא משנה, נו. שיבין את זה, כי אני רוצה שהוא ישלח את זה גם לארצות הברית. איפה שאנחנו עושים את הקוקו, שם זה יהיה. רגע, אתה רוצה לתת שנייה? אחרי זה מקבלת את הקוקו, כן? קיבלה אותך, איתך יותר מזה תגיד לי. תשובה אתה יפה. מקסימום משחרר תשובה יפה. קטן עליך. עכשיו, זה נכנס, זה. מאוד נוח, אפשר לקבס את זה. נכנס, אוקיי? תורידי את הראש. לוקחת שתי גומיות, ואיקון, כניסה. תורידי את הראש. אוקיי, השיער מתפזר במזרקה בשנייה. מתפזר. בוא תצלם מלמעלה. למעלה, מכניסה, הופ, סוגר. עכשיו, לוקחת את כל השיער שנשאר, אוספת. הופ. מהמם. לוקחת זיקה. בשבילך 79, מקבלת ממני מתנה. עכשיו אני שמה. או פנינה ככה, מוסיפה סיכה. סוגרת לה. עוד סיכה יפה. עוד רגיעה ורגע משהו. בוא תצלם לה את זה מכל הכיוונים. ושמה לה פה דבר. בשנייה, צלם לה פה את הכל. בואי שבי. בוא נגיד מתנה, לא?